אולי אני יכול להיות המפעיל של הכדור סנוקר. ההנחה שלי היא, ההנחה שלי, אפשר כמוך. אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם, אתה בחור חכם, זה ההבדל ביני לבינך. אני מסביר לך עוד פעם, אני לא חכם כמוך. אתה בחור אינטליגנט, משכיל, אתה אומר, מה? אני סתם ככה וזהו? מה, אני סתם כדור סנוקר? אתה אינטליגנט, אתה יש לך מוח מתוחכם, אתה שואל שאלות, תשובות, מלא דברים. תמיד, אני מסביר לך שאם אתה תתבונן פנימה, אתה לא תבין למה אתה שואל בכלל שאלות. שום שאלה. אז כל פעם שמשהו מציג לך, תתבונן פנימה, לא, אבל כשאתה מבין את זה, אתה מבין שזה לא הגיוני לשאול שאלות, אבל אתה עדיין חושב שיש שאלות. עדיין נשאר לך שאלה, אז מה, אני כדור סנוקר? למה אני עושה? אני רוצה להסביר לך מה אני רוצה להסביר לך. נגיד שאני קם בבוקר לאכול, נגיד, אומר לך, למה אני אוכל? מה אני צריך את זה? נגיד, עכשיו אני מדבר איתך, מה אני צריך את זה? מה התשובה? שאני גם כדור הסנוקר, אבל אני גם זה שמפעיל את המשחק. אני לא מבדיל ביניהם. תבין, כי אם אתה באמת לא בטוח בשום דבר, אז אתה גם לא יודע להבדיל בכלל בין הלפני לאחרי, בין היש להם. תקשיב, אני אסביר עוד פעם, אם בן אדם יהיה כנה עם עצמו, ושאל עצמו, במה אני בטוח? הוא לא יהיה בטוח בהפרדה של היש והאין. ואז נגמר לך השאלות, זהו, סגור, סופי. מכל הצדדים, סגור, מכל הזה, אין, נגמר, סופי. הנה, יש לך עוד משהו בין. לא, לא, רגע, רכו, לפני כן. לא, אתה לא דבר אני קיים. אני מסביר עוד פעם, בן אדם שלא מוצא תשובות, אבל עדיין יש לו שכל, עדיין חכם, אז אני לא נגד השכל, כן? עשיתי רק בדימוי כדי להפור. אני אומר, אבל שאם אתה דווקא הפוך, בוא נעשה עכשיו הפוך, בן אדם שאין לו שכל, ושהוא חושב שהוא חכם, אז הוא שואל שאלות חכמות, שואל קושיות רציניות, נכון? אבל בן אדם שיש לו שכל באמת, והוא לא לוזר, והוא לא מבלבל את המוח, והוא לא אומר, אה, זה לא אכלו לי שתו לי, אה, לא יודע, אני מודה בחוסר אונים, תעזור לי, אה. אין, יש לך חוסר אונים, תפתור את הבעיה. תבין, אם אתה היית גבר לעניין, בן אדם לעניין, היית אומר, אני לא מוכן, לא מוכן יותר להתפשר. לא מוכן. מה זה יש לי חוסר אונים, תעזור לי? מה זה אכלו לי שתו לי? מה זה תיתן לצדקה? אתה אומר, אני רוצה עכשיו לפתור את הבעיות לעצמי. עד הסוף. תבין, אז אתה הולך עד הסוף, ובסוף, זה יפרק אותך לגמרי. אני כאילו מסביר לך שאתה צועד עם השכל, אם אתה תלך עם השכל עד הסוף, תגיד, אני עכשיו חייב אחת ולתמיד להבין. יש לזה משמעות או אין לזה משמעות? יש אין, יש אין, יש אין. אגב, מה בסוף הוא יבין? שאין הבדל, אין הבדל בכלל, אין הבדל. מה המשמעות? בסוף הבנתי שמשמעות זה כמו הוויה. מה המשמעות? אין משמעות. לשום דבר, רק הוא ביחד. שים לב, אני לא אמרתי אין משמעות. אמרתי, אין הבדל בין יש ואין. בסדר, אז אין הבדל בין משהו. לא, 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 יש הבדל, יש הבדל. מה, אני לא בדקויות שלך. לא, זה דבר גדול. יש אין משמעות, יש אין לזה משמעות. זה כאילו הוויה. יש, תקשיב, אני לא מבין מה זה משמעות בכלל. איך אני יכול לחפש משמעות אם אני לא מבין מה זה משמעות? אתה מבין מה זה משמעות? לא. כאילו, כן. לא, אבל אתה מחפש, לכן אתה מחפש. דבר. אני אשאר לך. אני מקווה שאני לא הולך עכשיו לטעות במה שאני אומר. גם איתי תזה בסדר. מה? נו, דבר. לא, אני רק הגעתי. לא משנה, נו. כי יש שני דברים לפחות לפי מה שאני מבין. אחד זה העניין של היש והאין, ואנחנו, נושא מה שאתם מדברים. יש גם דבר שנקרא, לפחות מה שאני יודע על החיים שלי, יש גם מה שנקרא משמעות של בן אדם, מה שנקרא הטעם שלו ללחיות. כלומר, מה אני עושה שאני קם בבוקר? עכשיו, ברור שיש את האספקט המסוים שאני כן קיים, אני לא קיים בכל שאר כמו שדברו עליהם, שזה, ברור. יש חוץ מזה משהו אחר שאני טוען אליו, שבן אדם יש טעם אישי בשביל מה אני קיים. ואצל כל בן אדם הטעם הוא שונה. כלומר, להיות היכולת שלך לדברים שמפרים לך בחיים שלך, זה שאין לך את הטעם הזה. נכון, אבל למה אין לו את הטעם הזה? אבל למה הוא אומר שאין לו? כי יש לו את המחשבות שאומרות לו מה המשמעות הכללית. הוא טוען שהוא לא מצליח למצוא שום טעם אישי, כי הוא לא מבין מה המשמעות הכללית, זה כמו שהוא אמר בהתחלה, אם אני הולך למות... שהוא לא מחובר לעצמו. זה נכון, נכון. אז הוא לא יכול לתת לעצמו את התשובות הנכונות. אבל אנחנו מסבירים, לא, אבל הקטע הוא שאין תשובות נכונות. זה הקטע, שהוא מחפש ולא מוצא. לא, תשובה עבורו. אין, גם עבורו, אין. לא, תקשיב, תקשיב. תשובה נכונה, אני מקבל את זה שאני אחליט שהטעם שלי זה ללכת ולגן המנדולינה, וזה טעם החיה, זה שלך. אבל לא יכולה להיות תשובה כזאת. אז אני טוען שכן. אבל בוא נחשוב. אנחנו מנסים להגיע לתשובה שהוא ירגיש שלם איתה. נכון? אבל הוא לא יכול להיות שלם איתה, אם בתוך תוכו הוא מבין שאין משמעות אמיתית למה שהוא עושה. הוא נגיד אומר, אם אני יודע שבסוף אני הולך למות, איך אני יכול להיות שמח על מה שאני עושה היום? תבין?
אם אתה בתוך תוכחה לא מבין מה המשמעות הכללית של העבודה, איך אתה יכול לצמח עם מה שאתה עושה עכשיו? ענה. ענה, כשבן אדם מוצא שיש משהו שהוא רוצה לעשות בעולם הזה, שגורם לו מאוד מאוד מאוד... אבל הוא לא מצליח למצוא, כי כדי שהוא ימצא מאוד הנאה, רגע, אני מסביר למה. כדי שהוא ממש ייהנה מזה, הוא צריך ממש לרצות את זה. וכדי ממש לרצות את זה, הוא צריך לחשוב שיש לזה ממש משמעות. אבל אם הוא לא מבין מה המשמעות, אז למה שהוא ירצה את זה, אז למה שהוא ייהנה מזה? אני מסכים איתך, מה שאתה אומר זה נכון. הוא אומר אבל שהוא לא מצליח למצוא משמעות. אז אם הוא לא מצליח למצוא משמעות כללית, אז איך הוא יכול, אז איך הוא יכול ממש לרצות משהו כדי ליהנות ממנו? הוא מתחבר לעצמו, אבל שהוא מתחבר לעצמו, רגע, הוא בן אדם דיכאוני. הוא כל כך דיכאוני שהוא מפחד להגיד שהוא דיכאוני. עכשיו הוא דיכאוני. אבל צריכים לקחת בחשבון שזה... אני נכנס לשאלות המהותיות. בסדר, אני מדבר על מה שפיטר פרנקל אמר בשיטה של לא אכפת לי מה, תן לי רגע. אדם מחפש משמעות. בסדר, אפשר למצוא משמעות ולייחס בזה. לא, לא, תקשיב, תקשיב. הוא, שהוא היה ילד, שהוא היה יותר צעיר, הוא רצה לעשות משהו, הוא רצה, עשה, התלהב, נהנה, כבש. עכשיו הוא כבר התבגר, הוא קלט שזה הכל מתחלף, תמיד אתה כובש ואז נמאס לך, כובש, הוא אומר אז אני רוצה למצוא את הדבר האמיתי. עכשיו כשאתה רוצה למצוא את הדבר האמיתי, אז אתה לא מוצא את הדבר האמיתי. לא כי אין, כי הוא לא יודע, הוא לא יודע מה האמיתי. הוא לא מוצא, כדי למצוא את האמיתי, הוא אומר, נמאס לי מלהתחבר לתוכי וסתם להזדהות. הוא אומר, לא, אני רוצה למצוא את הדבר שיש לו משמעות אמיתית, שבאמת הוא בעל משמעות. זאת אומרת, אני רוצה את הבעל, באמת בעל משמעות, אני רוצה לדעת מה אלוהים רוצה שאני אעשה את זה לדוגמה. אבל הוא מחפש, והוא לא מוצא. ואז זה בעל עכשיו, אז אם הוא היה ראש קטן, נגיד, אז הוא היה אומר, טוב, מה בא לי לעשות? אז הוא בא ללכת לים, נלך לים. הוא אומר, לא, נמאס לה, אני לא מוכן סתם לי לזה, אני רוצה למצוא משמעות אמיתית. תבין? משמעות מוחלטת, משהו שאני אהיה בטוח שהוא בעל משמעות. אבל איך הוא ימצא משהו שהוא בטוח בעל משמעות? כי כדי למצוא משהו שהוא בטוח בעל משמעות, אתה צריך להבין מה המשמעות הכללית. אם אתה לא מבין מה המשמעות הכללית, איך למצוא משהו שהוא בטוח בעל משמעות? עכשיו, תחשוב שאלוהים לדוגמה היה אומר, עד שאני לא מבין מה המשמעות של מה שאני עושה, אני לא עושה. אז הוא לא היה יכול לעשות. הוא לא היה יכול לעשות. אז למה בכל זאת הוא עושה? אני מסביר לך את התשובה. התשובה היא שאין שאלה. זאת אומרת, אין הבדל בין עושה ללא עושה. תראה, כשאתה בחור חכם, אז אתה אומר, אני עד שאני לא מבין, אני לא עושה. בחור חכם, לא מבין, לא עושה, נכון? אבל אם היית עוד יותר חכם, לא היית מבין מה שאלת בכלל. אתה מבין? כי אתה כאילו בטוח שיש לך בחירה, ובטוח שאתה מחליט מה אתה רוצה, ואתה עכשיו מתכנת לסדר יום שלך, ואתה צריך לדעת למה יש יותר משמעות, ולמה יש פחות משמעות, ואתה עכשיו צריך למצוא את התשובה. אבל מה שאני טוען... אני מבין. שאני צריך להגיע בהבנה, בסופו של דבר, מה ש... זה מה שאתה מבין, אתה מבין את זה? אז זה לא נכון. שמעת אותי מה אני רוצה? זה לא משנה. אני צריך להיות חסר כלום? זה לא משנה. וזאת תהיה ההוויה שלי? זה לא משנה. זה לא משנה מה אתה רוצה להגיד. זה באמת. זה לא משנה מה אתה רוצה להגיד. אם התחלת את המשפט במה שאני מבין, אז לא הבנת. לא יודע מה רציתי להגיד לך, אבל מה שאני הבנתי, אז לא הבנת. זה המחלת יסוד שלי. אני לא יודע מה זה, עצם זה שאתה מתחיל את התיאוריה שלך ב-אני מבין ש... שם נפסלת. אז איך אני מולד להתחיל סקיור? הנה, עוד פעם אתה מניע בנך. אולי אתה לא יכול להתחיל... מדובר עוד סינור. כן, אז אני אשתוק. בסדר, הבנתי. אז תשתוק. תשתוק. נכון. מה, כל הזמן זה עצי. לא יכול לשתוק. אני צריך. תקשיב, אני רוצה לסביר לך משהו. אתה הכרת אותי, אבל לפני שהכרת אותי, הכרת עוד תיאוריות. עכשיו, מגיל אפס, חינכו אותך שאתה צריך לעשות משהו. וגם בתיאוריות הפסיכולוגיות או הרוחניות, אתה צריך להבין, להגדיר, לזה. אתה אומר שלא צריך לעשות כלום. עוד פעם. כשאתה אומר שלא צריך לעשות כלום, אתה בעצם מתכוון שצריך לא לעשות כלום. צריך להיות אותה. לא יודע, כי זה יוכל... אתה לא יודע. אם אתה לא יודע, אין שאלה, אתה לא יכול ללכת את זה. אבל אני כן יודע, זה הבעיה. זה מה שאני אומר, זה בדיוק מה שאני יודע. אבל לא יודע. אני יודע דברים, יש לי הנחות יסוד, כאילו אני חייב כאילו איזשהו... איך אני מדבר איתך? אני עוד פעם שואל שאלות. איך יכול להיות שיש פה שולחן אם זה כלום? הנה עובדה יש. כשאנחנו הגדרנו, זה רגע, אז אולי... לא, אבל איך אתה קיים אם אתה כלום? מה הגדרנו? עוד לא היית קיים, מה הגדרנו? זה
תקשיב. אני מסביר לך עוד פעם, אתה נהנה, אתה נהנה להסתובב, להסתבך עם עצמך. אין לי מה להגיד. אז אל תגיד. רק להקשיב לך. אז תקשיב. אני מסביר אותם. הוא נהנה לסבך את עצמו עם שאלות וגם להתלונן על זה. זה הכיף שלו. הוא בא לעולם, הוא אומר, אין לי מה לעשות, יאללה, בוא נגיד שרע לי ונתחיל להתלונן על זה. תראה, סיפור. הוא אומר, לא, לא, אני באמת רע לי. וגם יש לו גם בקטע להגיד שגם באמת רע לי. באמת, אין לך לא. אני מסביר לך מה הפתרון, נמאס לך, זהו, סופי, זהו, רק, סגור. נמאס לך סופי או לא? או שאתה עדיין רוצה את עוד סיבוב בקטע לגלל זה. תתחיל להימאס לי סופי, כן. אוקיי. כשנמאס לך, אני מסביר לך מה לעשות. תקשיב, טוב לך פה. שם, אני מסביר לך, אם יימאס לך, תגיד, זהו, עד כאן, זהו, לא מוכן יותר, אני מסביר לך מה לעשות. תגיד לעצמך, עד שאני לא בטוח במשהו,